עזריאלי, יודה שרון. אנחנו השופטים שלכם בדוקו-ריאליטי. טוטל לוק! בתוכנית היום נגלה למי מהמתמודדות יש חוש סטיילינג מנצח. מי תצליח להרכיב טוטל לוק מושלם מפריטים לוהטים שנמצאים כאן בקניון. דניאלה, ספרי על עצמך. קוראים לי דניאלה ישראלי, בת 23 מראשון לציון, אופנה, תמיד היה כל החיים שלי. לינוי, ספרי לנו על עצמך. אני לינוי, בת 23 מראשון, אני חולה על סטיילינג. הכללים של התחרות הם ממש פשוטים. יש לכם חצי שעה, 1,000 שקלים של עזריאלי גיפט קארד, לבחור מהמותגים המדהימים שיש כאן בקניון. אחרי חצי שעה אנחנו נפגוש אתכם כאן ונחליט מי המנצחת שהצליחה להרכיב טוטל לוק מושלם. מה שלא תספיקו בחצי שעה, אבוד. אז קחו את הגיפט קארד שלכם וצאו לדרך! גול. אימא, להביא לבונג. וואי, נראה לי זאת מושלמת. אני רוצה היום את 1,000 שקל האלה. יו, איזה לחץ. תודה. זה שמלה, נכון? שזה טוניקה. נראה לי בול, נכון? נראה לי שזה מהומם. הנה, מצאתי. יש! זאת יפה. אני לא יודעת מה אני לא בוחרת, אני בלחץ של זמן. קצת שקופה, אבל זה נראה לי יהיה סבבה, זה יהיה מגניב. נמצא לזה גרביים מגניבות. טוב, אני אקח אותה נראה לי, תהיה מתאימה גם עם הג'קט. נראה לי שזה יהיה סבבה עם הטוניקה ג'ינס. טוב, אם באינטימה אין גרביים, הלך עליי. יש, מצאתי. נראה לי שזה מושלם. זה וואן סייז? מעולה, נראה לי שזה ישתלב אש עם הנעליים שאני הולכת למדוד. כמה אולי זה כיף? 139.90. מעולה. צריכה איזה נעל שתפציץ. יופי, נעלדו. זאת מעולה, אבל נראה לי עם הג'קט הזה, הכחול. יאללה, מעולה. סוף הדרך של נעליים. נראה לי זה יותר מתאים מהירוק. וואי, זה מושלם. רגע, אין לי כוח, אני כל היום רצה. נראה לי שהן ממש יפות והן מתאימו לי. נראה לי שהתיק הקטן הזה יתאים. זהו, סטו, נגמר, 100 שקל. מתאים לי ללוק של עכשיו אפילו, יאללה, אני לוקחת אותם. יכולת יפה. כמה זה רגע? זה עוד 50 שקלים, ביחד. שיחקתם אותה. דניאלה, ספרי לנו מה עבר עליי. קודם כל, היה חוויה מדהימה. אז הנעליים מיאלדו, הגרביים מאינטימה, השמלה שמתחת מבילבונג, החולצה מקסטרו, התיק מגולף, שקפיים מאירוקה. לינוי. הנעליים מקסטרו, החצאית פליסה מגולף, חולצה מאודיס, הג'קט מקסטרו, וגם הכובע, והתיק העגילים והשרשרת מאלדו. דניאלה, הלכה פה על קטע סופר קול, שאת כל אחד מהפריטים אנחנו יכולים לשלב במגוון רחב של אופציות. אני נורא אהבתי את הקטע של הגרביים, שזה ככה טרנד שעכשיו נורא קורה היפסטרי. לגבי לינוי, יש פה הרבה טרנדים, גם הבמבר ג'קט הזה, שהוא... גם החצאית פליסה. גם הצ'וקרים. אני חושב שבמקום החצאית, אולי דווקא אם פתאום זה היה עם סקיני, זה היה נראה לי יותר טוב. הדבר היחידי שבאמת הייתי משנה, הייתי בוחרת סוף עם מחשוף. אז בנות, לצערנו יש רק מנצחת אחת. מי שהצליחה להרכיב את הטוטל לוק המושלם, היא... דניאלה! אז דניאלה, שיחקת אותה, ואת מקבלת את כל הטוטל לוק אלייך הביתה. ולינוי, את לא יוצאת מכאן בידיים ריקות, אנחנו ניתן לך לבחור פריט אחד שאותו תוכלי לקחת הביתה. בנות, תודה רבה לכן שבאתם להשתתף בתוכנית שלנו. ומיטל, את צריכה להחזיק מעמד עד התוכנית הבאה. לא יודע איך אני אומר, אני אעמוד בזה. באחד מגלוני עזריאלי ברחבי הארץ. יאללה.